Batja werkt bij ALE, waar kinderen met een ernstige handicap zo goed mogelijk en liefdevol worden verzorgd. Al meer dan 20 jaar runt Batja deze afdelingen als een moeder. כולם צוחקים שאני מגיעה לכאן, ואתה נותן להם הרבה אהבה, והם מחזירים לך בחיוך, בצחוק, זה נותן הרבה סיפוק. Met veel van de kinderen heeft ze een speciale band. Maar haar zonnestraaltje is Abigail. Abigail גם יודעת לתת נשיקות. נכון? לפעמים נשיקות, אבל גם נשיקות. נכון? אביגיל זה האהבה שלי, זה אין מה לדבר, היא הילדה שנותנת פה הכי הרבה אנרגיה. איפה אביגיל? קוקו! אביגיל נולדה עם אביטות ברגליים. רגל אחת יצאה לה יחסית ישרה, אבל הרגל השנייה היא יצאה עקומה לגמרי. נכון? כן. ואנחנו אוהבים את הרגליים שלך כמו שהם. לישון? כן. ללכת לישון? חודשים כי פחדתי להביא אותה הביתה כי לא ידעתי איך לטפל בה ולא רציתי כל פעם שאני מדברת תגרום לי לבכות כי נורא פחדתי הבית שלה לדעתי זה הבית הראשון זה הבית הראשון של אביגיל עלה הם נותנים הכל מהכל באהבה